פעם לא חשבתי עליהם, על אמא, על סבתא. ז'ניה. אף פעם לא חשב. זאת אומרת, אני עכשיו פתאום אני מחשב. מה הם חשבו? מה עבר עליהם? אף פעם לא חשבתי על זה. אני חושבת שהם התייחסו אליך כאל מתה. לא יודעת. אני חושבת שכן, כי הרי הידיעות התקבלו מכפר עציון שכולם שם נהרגו, והם ידעו שאת בכפר עציון. לא יודעת. אין לי מושג, אני לא חשבתי על זה אף פעם. ולא דיברת עם סבתא על זה אף פעם? אף פעם. וכשחזרתי, הכל היה נורמלי, זאת אומרת לא... הם התנהגו מאוד נורמלי. זה מה שאת חושבת, כי את היית עדיין, את לא יכולה לדעת. לא, אני הרגשתי נורמלי. זה לא משנה מה שהיה. אבל, אמא לא עזבה אותי לרגע. היא גם כן די עצבן אותי. שאני לא אכלתי הרי, לא יכולתי לאכול. אז הייתה לוקחת אותי לבתי מלון, לבתי קפה. אולי שמה, שיגישו לי, את יודעת, אולי זה יהיה שאני אוכל. אני זוכרת, היא לקחה אותי לכל המקומות, על חוף הים ופה. לא יכולתי לאכול, כלום. ולא אכלתי. אבל... מה אני זוכרת בדיוק, שכל פעם שהיו מדברים על המלחמה, אני הייתי משתדלת לברוח. כדי לא שאלו אותי איפה אתה, כדי לא שאלו אותי איפה אתה היית בזמן המלחמה, מה, שאני אגיד שאני נכנעתי, שהייתי בשבי, זה הרי בושה. אז השתדלתי שלא שאלו אותי. תראה איך זה, למה חינכו אותנו. זה הרי דבר נורא. אני ברחתי רק שלא ישאלו אותי, שאני לא אצטרך להגיד שנכנעתי. אחר כך זה התקבל. תשמע, אני מניחה שזה, יש לזה גם למה שאבא קובנר כתב על ניצנים, בטח היה חלק בזה. זה נורא. זהו, ולכן אולי לא רצית לדבר, כי אז היו ישר משווים... לא, אני לא ידעתי. הם ידעו, כל מי שהיה בארץ ידע מה שאבא קובנר דיבר. בטח כשאתם חזרתם לארץ, בטח אתם שמעתם על זה. לא, אני לא שמעתי, אני די מאוחר. פשוט התנהגו כנראה כך. כנראה, כן. בלי להגיד. כן. אני לא ידעתי על אבא קובנר. אבל כנראה מה שאבא קובנר כתב, השפיע מאוד על מה שנקרא על היישוב. כן, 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 זה השפיע. מי זה אמר לי? אני לא זוכרת, אמרו לי. שהוא עשה דבר נורא. נורא והיום. אני חושבת אבל שאחר כך הוא הצטער על זה וביקש סליחה או משהו... לא יודעת. אני לא זוכרת. אבל עד היום הם נושאים את הצלקת הזו איתם. כן. אנחנו לא. אתם לא. כי הוא כתב את זה עליהם. עליהם. אבל למה אני התביישתי להגיד שהייתי בצבי? אני מניחה שבגלל כל האווירה בארץ. שגם המכתב, מה שאבא קובנר כתב על קיבוץ ניצנים... היה לזה חלק גם כן בביסוס אווירה מסוימת כלפי כניעה, כלפי שבי. אני מניחה, אני לא יודעת. יכול להיות. אבל כל פעם שהיו מדברים איפה את היית בזמן המלחמה, איפה היית, את יודעת, אחרי זה דיברו. אני הייתי בורחת. מתי זה עבר לך? אחרי ששת הימים אולי. לא יודע, אני לא זוכרת. כי אנחנו לא ידענו על זה. על מה? על השבי. לא? לא. אני חושבת שאחרי ששת הימים נודע לנו על זה.
רגע, בניזר. אני לא חושבת שידענו. אני לפחות כן, לא זוכרת. כי בניזר אני זוכרת. אני לא זוכרת. אולי אייל זוכר. גם לא קיבלנו שום דבר. כן. אף אחד לא תמך בנו. כן. טוב, זה היו שגיאות על גבי שגיאות. אני כבר לא מדברת על כסף. על מזכורת שהגיעה לי. לא, בכלל לא מדובר על כסף, מדובר על תמיכה נפשית. אבל לא ידוע אז. וינסברג ידע. וינסברג, אחד ויחיד. והוא ידע גם על הלם קרב, הוא ידע מה זה הלם קרב. בדיוק. אבל זה שאימא שלי לקחה אותי מיד לרופא. אז היא גם ידעה. לא, היא לא ידעה. אבל היא ידעה ב... היה לה אינסטינקט לקחת אותי. כנראה זה אינסטינקט היה לה, כי היא לא ידעה כלום. כן. או שהיא ידעה את זה מאבא שלך שהיה במלחמה גם כן. אבל אבא שלי מת. יכול להיות שזה דברים שהוא סיפר לה והיא הבינה מתוך זה שחייבים לטפל בזה. שהיא לקחה אותי, תכף בהתראה שבאתי. כן. פרופסור צלר מאייר. לא מצא חן בעיניי. אני צריכה לראות את פרופסור ויניק. נמוך, ג'ינג'י, עם קרס כזו, ויניק, שם המשפחה. פרופסור ויניק? כן. ובירושלים? הוא היה מנהל בית חולים בתלביה. את רואה, לא ידעתי את זה. בטח, הרי לא דיברו על זה. את לא דיברת על זה. בטח. הוא היה, בטח הוא מת כבר, הוא היה נהדר. מתי שאני רציתי הייתי יכולה לבוא אליו? להרבה מאוד. ויניק היה נהדר, אתה צריך לראות אותו, זה משהו בהשבעה לזה שהיה צלר מהר. צלר מאייר היה המושלם בתור רופא, בצורה חיצונית, בחדר שלו, הכל היה 100%, וזה מצא חן בעיניי, שום דבר. הרי הוא לא יודע עליי כלום, אני אמרתי לו, אתה רוצה לדעת עליי? דיברתי גם לא יפה. ועם ויניק, הוא היה נהדר. ולאימא שלי היה שכל אז, שזה לא היה מקובל. מתי היה החברה? רק ביום כיפור התחילו. אימא שלי קודם. באותה תקופה גם שרי שוב היה בירושלים. אני חושב שזה די הפריע לי בכל זאת שרי שוב. לא זוכרת. למה זה הפריע לך? שזה יחד לתקופה היא, פתאום הוא בא אליי. זה... לא יודעת. מה פתאום הוא בא אליי? אני לא יודעת למה אני הייתי מרגיזה אותו. בכוונה. הוא הזבן אותי, אני לא יודעת למה. אז הייתי מאשנת... בשבת. לא יודעת למה, להרגיז, אני לא זוכרת כבר למה. והוא היה מגיע אליי, היה הולך ברגל, מי... תראה אבל איך הוא סבל אותך. לא יודעת. תראה איזה חברות אמיצה הזו. כן. נכון. נכון. הוא היה מגיע אליי ברגל,
מקור ברוך, יש דבר כזה? כן. איפה זה? כן, כן, זה ב... ליד איפה שהייתה הטלוויזיה. תנובה, זה מגיע אליי נגיד בשבתות, ואני להרגיז אותה הייתי מאשנת לפניו. הוא היה נאור. הוא לא, לא נאור, הוא לא היה כפייתי. הוא לא כפה את הדעות שלו על אחרים. ואני בכוונה רציתי להרגיז אותו. זה היה גול נפש מצידי. אז הוא היה גר, הוא היה הולך ברגל. ועד שתראי, הוא היה פצוע הרי. עם הרגל. היו לו כדורים, אני יודעת מה היה לו, אל תשאלי. הוא לא ויתר עלייך. בכלל לא. ואני הייתי, לא, לא, עוד זה לא היה אכפת לי, עושה הייתי רעה במכובן. אז הייתי עושה דברים במכובן, ידעתי. מה, אני צריכה לעשן בנוכחותו בשבת? כאילו שאני הייתי מעשנת הרבה, אבל דווקא הייתי מעשנת.